כאילו אם אתה עוצר אותו, אם אתה בוחן אותו ברמות הרגע. בכל רמה. מה אתה... כל רגע ברגע זה כלום שמתאבד, זה כלום ש... כל רגע ברגע זה כלום, זה יותר ברור לי. כל רגע ברגע זה כלום, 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 כלום. כן, אבל אתה אומר, אבל אתה תמיד תורך להדגיש שזה פעם היה כלום, ועכשיו זה מתהווה למשהו, ואתה תמיד עושה את ההפרדה. אתה כאילו, לא, לא, זה משהו. אין לי מה שתגיד שפעם זה היה כלום, אבל עכשיו זה משהו, אוקיי? אתה חייב לעשות הפרדה, לא, מה? עכשיו זה כלום, לא, אין מצב, זה פעם היה כלום. איך זה כלום? מה שאתה אומר כזה דבר, מה שאתה רוצה תגיד, אתה רוצה להגיד שפעם זה היה כלום, מה שאתה רוצה תגיד, אבל עכשיו זה בקבוק. אתה לא מוכן לקבל את זה שזה אחד, אתה אומר, לא, אני מוכן אפילו לקבל שזה, שבשורש שלו יש אחדות, אבל לא מוכן להגיד שזה אחד. ואם אנחנו נקצין, אתה מבין? אם אנחנו נקצין את זה עוד יותר, בסוף, גם להגיד שההוויה של זה היא כלום, זה גם הפרדות, כי אתה אומר, ההוויה של זה היא כלום, בצורה של זה היא משהו. זה עדיין הפרדה בין ההוויה לצורה. בסוף אתה אומר, לא, ההוויה והצורה הם עצמם אחד. לא שפעם זה הכלום, ועכשיו זה משהו, ולא שזה גם כלום וגם משהו, זה אותו אחד, יש רק ישות אחת. שבראש שלך נכנס לך שהצורה והמהות הם אחד. אם אתה מבין את זה, אתה חווה את זה. כן, אבל גם ההוויה היא צורה. של? המציאות, כמו שהבקבוק הוא צורה של כלום, גם ההוויה, ההוויה של הבקבוק היא גם צורה של כלום. כן, הוא אמר. לא, לא, אתה כלום הראשון, אין לי בעיה. אז מי ההוויה הראשונה? X נקרא, ללא צורה, בסדר? אז ללא צורה והצורה הם בסוף אחד ממש. אחד אחד, זאת אומרת שאתה לא אומר זה ההוויה וזה הצורה, זה אחד. עכשיו, מה הבנת או מה לא הבנת? יש לי, זה מעורר בי עוד שאלות. נו, ברור שזה מעורר. למרות שאם היית מבין את זה עד הסוף, לא הייתה שאלה. כן, אני מסכים. אם היית מבין, רגע, אז כל הצורות זה בכלל אותו אחד, אז אין שום שאלה. אני אשאל אותך את השאלה הבאה. רגע, לפני שאני השאלה הבאה, אני רוצה על הדבר הזה. שאלות, משהו, תובנות. אני כל הזמן רואה את השרשרת הדברים כל הזמן, אני לא יכול להגיש את זה ביחד. בוא נתחיל בשרשרת, בסדר? בוא נגיד שרשרת. זה בקבוק? אוקיי, מה הוא היה לפני כן? חומר. חומר, דוגמה. חומר, חומר. מה היה לפני החומר? זה עכשיו שאלה מטופשת מועה לפני, למה? כי תמיד הוא היה חומר, תמיד צורות שונות של חומר. עד הסוף. תמיד, אין לו התחלה, בסוף לא נגיע למפץ הגדול, זה שהמדענים הגיעו למפץ הגדול, זה שהמדענים הגיעו למפץ הגדול, כי יש להם מפץ הגדול בראש. אבל בעיקרון זה שהם אמרו שיש מפץ, אז אמרו. אתה יודע, להגיד זה בחינם, אמרו. גם הנה אני, אם המדענים הגיעו שגם מה שאני אומר זה בחינם, בסדר, אז אמרו. תגיד שהמפץ בינוני, מה אני חושב? אבל הרעיון הוא שגם מפץ גדול, לא משנה איך צורב אותו, גם הוא היה בתוך זמן ומקום, וגם הוא בעצם צורה של חומר. לא משנה איך צורב אותו. מה שאני בא להגיד, היש תמיד היה ישנו. היש ישנו. מה שישנו תמיד ישנו, רק הצורה שלו התחלפה. השאלה היא, זה לא מה הבקבוק היה קודם, השאלה היא, זה מה זה הבקבוק עכשיו? מה הוא עכשיו? אתה עכשיו רואה בקבוק, מה אני רואה? מה אתה רואה בעצם? מה עכשיו אתה רואה? בקבוק. שמה זה בקבוק? מה זה? צורה של משהו. צורה של משהו. של מה? של פלסטיק. ומה זה פלסטיק? מקום וזמן בסוף. ומה זה מקום? לא, אתה מבין שכרגע זה מקום וזמן שנראים לך בצורה מסוימת. שזה לא מכן כל כך ברור, כי מקום זה נשמע שזה ישות אחת. זה ישות אחת יכולה לראות בצורות שונות. מקום זה נשמע חומר אחד. זה חומר אחד, אני רואה אותו בצורות שונות. לא, זה לא חומר, המקום הוא אותו מקום. ימין או שמאל המקום, מבחינת המקום הוא אותו מקום. אז איך מה אותו מקום יש לי צורות שונות? שאלה גם כן. אמנת. אבל בוא נניח שיש אין סוף צורות של מקומות. בסדר, בוא נניח. אמנת גם אפילו להגיד שבמקום, אם מקום זה חומר, אבל איך, מה, איך, איך מהוויה אחת התהוו צורות שונות? איך זה יכול להיות שהמקום עצמו עושה פה ככה, פה ככה? איך? דווקא אין לי בעיה. אה? דווקא אין לי בעיה. למה לא? פשוט צורה שונה. אבל מאיפה בא הצורות? למה? אם היה רק מקום, אז הייתה ישות אחת. אז איך בתוך מקום
יש לך שינויים של צורות. איך, מה יוצרת שינויי צורות בתוך המקום? לא, זה שתי ישויות. איך מהרכבה של שתי ישויות נהיה כל כך הרבה צורות? השאלה שלך. אם אני אקח שני חומרים, תערבב אותם, יכול להיות שיצא לך כל כך הרבה צורות. ונגיד שכן, אבל למה משתנות כל הזמן? השאלה אם זה משתנות, זה לא קשור, מה? אולי מצד מסוים לא משתנות, רק אנחנו מבינים שמשתנות. כן, מצד אחד במשלה לא משתנות. זה עניין אחר. עכשיו, תראה, אתה יכול לדמיין בראש שיש מקום ריק במשך זמן אינסופי, נכון? יש מקום ריק, בן אדם יכול לדמיין בראש שיש מקום ריק במשך זמן אינסופי. עכשיו, זה הצורה הבסיסית ביותר של המקום לזמן. אבל בפועל יש במקום ובזמן הזה מלא צורות. איך הם הגיעו לכאן, כל הצורות האלה במקום ובזמן, איך הם הגיעו? זה מוכר, יכול להיות שההפרדה הזאת למקום ובזמן היא לא, יכול להיות שיש איזה אינטראקציה ביניהם או משהו בסדר. איזה אינטראקציה, אבל איך היא יוצרת את הצורות? ולמה דווקא פה צורה כזאת ופה צורה כזאת? לדעתי זה הפשטה של המציאות. מקום ובזמן זה הפשטה של המציאות. אז מה זה כן? זה יותר מורכב. אם אתה אומר יותר מורכב, אז בסוף אנחנו נשאל מה יש מאחורה, אבל אנחנו יכולים להגיע למקום לזמן. עד אולי הם נוצרים אותו רגע. רגע, אז תתרכזו, תתרכזו. הנושא הוא כזה, אוקיי, יש לנו מקום וזמן, אין סופי, בתוכו יש מלא צורות. עכשיו, בן אדם אומר, אני כרגע רוצה לדעת מה זה הצורה הזאת. רגע, יש לי שאלה. אנחנו חווים שיש צורות. רגע. מבחינת, מצד הזמן, שאין זמן, כי מצד הזמן הוא רק חוויה שלנו. כי לפחות נראה לי ככה, מהצד של היקום, או עוד איבר שנקרא לזה. אין באמת זמן. זה למה לא? יש זמן. רגע. אתה חובר את הזמן. אתה קיים בתוך זמן. אני קיים בתוך זמן, אבל מצד היקום בעצמו הוא כל הזמן הוויה שמשתנית. הוויה שמשתנית. אז אם יש הוויה שמשתנית כל הזמן. היקום יודע על קיומך. אולי? אז איך אתה קיים? אז מה אם אני קיים? אז הוא לא יקום, זהו, אז הוא לא אינסופי, הוא לא... אז מה, אתה יותר חכם ממנו? כאילו אתה יכול לדעת משהו שהוא לא יודע אותו. לא יכול להיות, נכון? יכול להיות שאתה יודע שאתה קיים בלי שהמציאות הזו שאתה קיימת לו, כי הידיעה שלך היא חלק ממנה. חלק ממנה. זאת אומרת שגם המציאות יודעת שאתה קיים, נכון? אז אם גם המציאות יודעת שאתה קיים, זאת אומרת שגם היא חובה שינוי. כן. גם היא חובה זמן במקום. הפרספקטיבה שלה. בחלקים ממנו. אם המציאות היא הסך הכל, ואתה אחד מהחלקים, אתה חווה זמן במקום, זה כמו שגם יש אצל הזמן במקום. יכול להיות שהיא יודעת עוד משהו, נוסף, אבל זה לא יכול לשאול את הזמן במקום שלך. אה? חייב להיות לה עוד אקסטרה. אוקיי, כן, כי יותר גדולה ממך. יותר גדולה. בכל מקרה, בוא נחזור הפעם, יש בקבוק. מה זה בקבוק? כרגע מה זה? לא מה זה היה אתמול, כרגע. שימי לב שזה דומה למה שאמרתי לך, לשאול למה כרגע זה ככה, לא מה, מה עכשיו? כן, לא מה אתמול. עכשיו זה, מה זה? עכשיו זה התהוות של זמן ומקום. ומה זה זמן ומקום? זמן ומקום. איזה זמן ומקום? של? של כלום. מה, לא הגיוני לך? לא הגיוני לך, את לא רואה שזה נכון. כשאת אומרת לדוגמה... שאלה מה הקטן יש לכלום? כשאת אומרת... שנייה. כשאת אומרת שנייה. רגע, שנייה. גם חדר רק נגיד זו צורה. אוקיי. נגיד. אוקיי. זה שאני רואה, נגיד... אני רוצה ש... זה גם אני רואה סוג של צורה, אבל כאילו זה כאילו רק, אבל זה גם סוג של צורה. אני רוצה שתביני שכשאת לדוגמה... הולכת לחנות ואומרת לו, תביא לי את זה, את אומרת לו, תביא לי כלום בצורת משהו. את בעצם רוצה כלום. מבינה את זה? מה את לא מבינה? אתה מבין את זה? אני לא מבינה למה זה כלום. אז מה זה כן? אני יודע שזה לא הגיוני לך. מה שאתה יכול להיות כלום, אבל אני רואה משהו. כן, זה שזה לא הגיוני לך זה הבנתי. אבל שתביא לי, אוקיי, אז זאת אומרת שאני לא הבנת את זה. דוגמה, את הולכת לחנות, אומרת לו, תביא לי... מה את אומרת לו, תביא לי? סוכריה. סוכריה, נגיד. עכשיו, מה זה סוכריה? לצורה. של? זמן ומקום. ושל מה זה? של יש.
מה זה? משהו שישנו בתוך זמן המקום. כן. ומה זה זמן המקום? בזמן במקום מה הם? גם צורה. תחשבי את, מה זה זמן המקום? זה צורה של זמן במקום. מקום, זמן, זמן, מקום. וזה אחד מהדברים שבתוכו. אבל מה זה זמן המקום? מה? תחשבי, בוא נבדוק. מה זה זמן המקום? מה זה מקום? בסדר, לא אכפת על מה זה. זה איזשהו ספייס? כן, נכון, אבל ממה הוא עשוי? שבתוכו יש דברים, כן. אבל מה זה, מה זה, אבל מה זה מקום? ממה הוא עשוי? הוא עצמו מה הוא? שנייה. הוא סך כל הדברים שקיימים. האם המקום הוא סך כל הדברים שקיימים? לא. טוב, כי יש גם זמן. האם המקום הוא המציאות עצמה? לא, כי יש גם זמן. האם המקום הוא הדבר הגדול ביותר שקיים? לא, כי יש גם זמן. האם הזמן הוא הכי גדול? לא, כי יש גם מקום. בסדר? זאת אומרת שגם הזמן הוא לא הכי גדול וגם המקום הוא לא הכי גדול. מקום לא יכול להתקיים ללא זמן. אז מה יותר גדול מהזמן מהמקום? רגע, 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 רגע. אז מה יותר גדול מהמקום בזמן? שניים ביחד. מה? שניים ביחד. מה זה אומר שניים ביחד? או אולי 10 נוספים אליהם. אתה לא יודע, אולי יש עוד 3 שאתה לא רואה. אבל אתה בטוח שיש משהו שגדול מהם. כי אם זמן ומקום קיימים בו זמן, כאילו קיימים בבת אחת, והמקום הוא לא הסך הכל, והזמן הוא לא הסך הכל, אני רוצה שמשהו שיותר גדול משניהם. שמה מקיף אותם, מה בתוכה, מה ממלא אותם, מה מעבר אותם, מה ההוויה שלהם? אין זמן למקום. למה כלום? כי זה בוודאות לא יכול להיות מקום, וזה בוודאות לא יכול להיות זמן. מה הבנת, תסביר? למה את מה שלא הבנת, תסביר? תגידי, תסבירי, הסבר אפילו לא נכון. זה אני חושב, קשה לי אפילו לתאר מה זה הזמן והמקום. נכון, אז את רוצה שאני אגיד לך מה זה לפני? קשה לי לתפוס את זה בכלל. בסדר, אז בואי תחשבי, כן, בואי עכשיו אנחנו חושבים. נו, אנחנו עושים תרגולות חשיבה. כן, דברי. נו? תדובב אותה בבקשה, תתחקר אותה. איפה אני? היינו בזמן ובמקום, זמן ובמקום הזה. במקום. במסוכריה. אני רוצה שכשהיא... אני אתחיל לי. אני רוצה... סליחה. אני רוצה שכשהיא... אני רוצה שכשהיא אומרת למוכר, תביא לי סוכריה, שהיא תבין מה היא רוצה. שזה כלום בצורת משהו שאומר, תביא לי כלום בצורת משהו. אם תבין את זה, תחבין זה אחרת. אני לא מבין למה זה כלום. אני יודע לא מבין. אני מבין שזה מקום בזמן, כמו זה מקום בזמן. זה מקום בזמן, המחשבה שלי מקום בזמן. הכל מקום בזמן, סבבה. ומה זה מקום בזמן? אוקיי, מקום בזמן... זה? זה... מקום בזמן. נו, מדהים. אני יכול להגיד שזה גם צורות בראש שלי, שגם הם סוג של יש. אבל... שהם סוג של יש, ברור שהם סוג של יש. הם ישנם, יש מקום, יש זמן, ברור שזה צורות של יש. נכון. אבל מה יש לפניהם? מה יש לפניהם? זה כתוב אומר לי מה שאופן. מה יש לפניהם בשרשרת המזון? מה שמקיף את הכל. לא, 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 לא רוצה לדעת מה מקיף אותם. מה הם? מה הם? כאילו אם נחקור עוד יותר פנימה, מה יש מאחורי המקום? אולי עוד מקום ועוד זמן? יכול להיות, יש הבדל ביניהם. בוא נניח שאחרי המקום והזמן יש עוד מקום בזמן, נגיד. יש הבדל בין המקום והזמן העליון למקום התחתון? לא. יפה, אז מה שמח? אז בקיצור, זה לא אפשר להגיד שזה מאחוריהם. אז אולי אין מאחוריהם. אז מה יש מאחוריהם? אין. אולי אין מאחוריהם. או אולי אין שום דבר. זה אותו דבר. תסביר. אוקיי. תסביר, תסביר. נו, הבנת? ראיתי שאתה מגיע לאותה נקודה. תסביר. אין שום דבר. רגע, אבל מה, אני התכוונתי שאין שום דבר, זה לא אומר שיש אין, שיש אין שום דבר, התכוונתי שאין שום דבר. זה אותו דבר. אני לא שמעתי לעצמי, רגע. אם יש זמן ומקום, זמן לפניהם, או
מה מקיף אותם? מה הם? לא, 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 עזוב, לא אכפת לי לפניהם, לא אכפת לי מקיף אותם. שהוא לא יודע מה מקיף אותם. אוקיי, מה זה הם? בקבוק, אתה מבין שהבקבוק הוא מקום? זה הבקבוק. אתה מבין שהבקבוק הזה הוא גם פלסטיק? אתה יכול להגיד, הבקבוק עשוי מפלסטיק. נכון. והפלסטיק עשוי מאטומים, והאטומים עשוי מזה, וזה עשוי מזה, וזה עשוי מזמן ומקום, והם עשוי מ... כלום בסוף. זה יותר קל. נו, אז הנה, זה הבנת. נו, זה... זאת אומרת שזה עשוי מכלום? זה עשוי מכלום, אבל... לא, לא, כלום, כלום. כלום, כלום. כן, כן, אבל לא, ולמה אני חווה אותו כיש? זה שאלה אחרת. אני אמרתי לך, הסברתי לך למה אתה חווה אותו כיש. כאילו, זה אסופה של כלומים. השאלה היא, זה לא, השאלה היא, זה לא למה אתה חווה אותו כיש, זה למה אתה חווה את עצמך כמשהו. וגם אותו דבר, זה השאלה היא על אותו, על כל הצופה. נכון, נכון. מה הבנת, תסבירי? אמרתי ש... אם נגיד, לוקחים את הזמן ואת המקום, שואלים מה יש מחוץ לזה... מה יש מחוץ לזה? מה זה? מחוץ למקום אין שום דבר, כי המקום זה אינסופי. מחוץ למקום אין שום דבר, כי הוא, אין דבר כזה מחוץ למקום, כי המקום הוא אינסופי, בסדר? אבל מה זה המקום עצמו? מה הוא? זה כמו ממד כזה, אוקיי? מרחב, מקום הוא מרחב זמן, אבל ממה הוא עשוי? אבל זה לא כל כך משנה, תקשיבו, זה לא הפואנטה, זה לא אכפת להם תקבור לזה כלום או משהו אחר, הראינו שזה אחד. הראינו שבסוף אתה מבין שזה אחד, שאתה בעין רואה שהבקבוק ודבר אחר הם אחד. קודם כל דוגמה, נגיד שיש פה בקבוק או בקבוק, בסדר? שניהם עושים פלסטיק, נכון? נכון? נכון. יפה, אז אתה רואה שיש ביניהם סוג של אחדות. אחר כך נגיד, אומרים לך, אתה יודע, גם זה עשוי מפלסטיק, גם זה, או, הנה, זה אחד. אבל את אומרת, כן, אבל זה נמצא במקום הזה, וזה נמצא במקום השני. אבל המקום עצמו, הוא עצמו עשוי משום דבר. מאחוריו, מאחורי המקום יש כלום. אותו. תסבירי. תסביר אתה, נו, בוא תסביר אתה. נסביר במילים שלי. רק בקול. את שואלת את השאלה, ממה מקום והזמן נשואים? מה התשובה? התשובה לא יודעת. אז... למה להסביר? מה? אני אמור להסביר ממה המקום והזמן. כן. אז בוא נגיד, הוא מורכב ממקום, לא, נכון, כי הזמן, כי זה זמן, זמן לא יכול להיות מורכב ממקום. אני אשאל אותך ככה. המקום יכול להיות מורכב ממקום? לא. לא. וגם הזמן לא יכול להיות מורכב מזמן. כשאנחנו עושים את הבעיה של זמן. למה? אבל אני רוצה להסביר. כי משהו אחר... אז המקום עצמו, נגיד שהמקום מורכב ממקום אחר. אז יש הבדל ביניהם? לא. אז הם אותו אחד. אז אין שם משמעות לזה שהוא מורכב במקום, נכון? נכון. אז המקום עצמו הזה, תגיד לי שיש בתוכו אלף, בסדר? אלף, אחד בתוך השני, אבל הם אחד בסוף. אז המקום עצמו, מה הוא עצמו עשוי? מהמקום. יש לי שתי ישויות, יש לי מציאות, מציאות, יש בתוך המקום וזמן. אנחנו סגורים על זה. מה זה מקום ומה זה זמן? אתה מבין שיש משהו אחר שהוא מחוץ על המקום וזמן? אם יש לי מציאות אחת, יש מציאות אחת, נכון? בסוף, נגיד שיש 3,000 מציאויות, אבל בסוף זה אחד, כל 3,000 האלה זה חבילה אחת, נכון? בוא נגיד שיש אינסוף יקומים מקבילים, אבל זה אינסוף יקומים מקבילים, אבל זה מציאות אחת. בסוף זה מציאות אחת. עכשיו, אם יש מציאות אחת שיש בתוכה מקום וזמן, ויכול להיות שביקום אחר יש שלושה רמדים, מקום וזמן ועוד משהו, זה לא משנה. אבל בסוף, בשלנו יש מקום וזמן. אז אני רוצה להבין, מה יש לפני המקום והזמן? אולי מה לפני? משהו שהוא ההפך של המקום והזמן. חכה, חכה. שאני מתכוון לפני, נכון, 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 המושג לפני הוא לא מדויק. אני מתכוון, מה עם המקום והזמן? כאילו, איך אני מסתכל, תנסה לסתכל מחוץ עליהם. זה אין מקום לסתכל. וכמו שהשולחן... אני אשאל אותך שאלה, המקום... תראה, מה הדבר הראשון שממנו עשוי הכל? האם זה המקום? לא יכול להיות. כי אז צריך זמן. נכון. והאם זה זמן? לא יכול להיות, כי אז צריך מקום.
לא יכול להיות שהדבר הראשון שממנו עשוי הכל זה המקום. כי אז יש זמן. כאילו הראשון, הזמן במקום באותה רמה, נכון? נכון? זמן במקום באותה רמה, זה לא של אחד לפני השני. כאילו אם אין מקום אין זמן, אם אין זמן אין מקום. כן, כן. יפה. זאת אומרת, שניהם נמצאים אחד עד השני. עכשיו, אם שניהם אחד עד השני, אז מה המכנה המשותף שלהם? כאילו, מה יותר גדול משניהם? מה המכנה המשותף שלהם? שאלה לבד. מה ששואל את השאלה. משהו שאין בו את הצורה שלהם. רגע, זה שאין בו את הצורה. אנחנו חווים את המקום ואת הזמן כשניים, למה הם לא אחד בעצם? זה מה שאני אומר לך, שהם אחד. זה מה שמסבירים לך. אם אין מקום בלי זמן, ואין זמן ללא מקום, זאת אומרת, זה שניים שהם פה יביאים כל הזמן. זה שניים שקיומה... לא, זה שניים שקיומו של אחד תלוי בקיומו של השני, אבל הקיום של שניהם, אבל שניהם יכולים או להיות קיימים או לא להיות קיימים, יכול להיות שגם שניהם לא יהיו קיימים בכלל. נכון. בפשיטות, האם זה שיש מקום מוכרח שיהיה מקום, או שיכול לא להיות מקום? יכול לא להיות מקום, למה? יכול לא להיות. הנה, מה הוכחה? עובדה שיש זמן, איפה שיש זמן אין מקום. כאילו, יש מציאות שיש בתוכה זמן למקום. זאת אומרת שלא חייב להיות מקום, יכול להיות זמן, לא חייב להיות זמן, יכול להיות מקום. אז אם לא חייב להיות, אז מה מחיה אותו? כן. כל דבר בודקים, האם מוכרח שהוא יהיה קיים או לא? האם מוכרח שיהיה קיים מקום? האם מוכרח שיהיה קיים זמן? לא, למה שיהיה מוכרח? מוכרח שתהיה מציאות, בלי הגדרות. מציאות בלי הגדרות, זה כלום. נכון, מציאות בלי הגדרות, זה כלום. תראה, כאילו מציאות בלי הגדרות, אתה לא יכול להגיד לא קיים. בסדר, אז עדיין משהו. זה מוכרח. מה תגיד? תגיד שאין. אז עדיין יש לך את זה. כאילו, תגיד שאין שום דבר, אז שום נמחק הכל, את כל ההגדרות, את כל המושגים. עדיין כאילו סוג, סוג של מציאות. מה זה סוג של מציאות? זה מציאות. עכשיו, אני רוצה... רגע, רגע, רגע. זה אומר שזה הדבר הראשון, שזה החומר הראשון, שזה הבסיס. זה כאילו אבל אנחנו עוד מעט נסיים לשיעור לפילוסופיה ונעבור לשיעור של הפילוסופיה יותר איזה... ארצית. למרות שבסוף צריך להבין את זה גם כן, כן? צריך להבין את זה, זה... זה היה תרגילי חימום להבין למה את רוצה לשתות מים. בסדר? אז רגע, בוא נמשיך איתך. לא, רק תגיד מהעבודה, שאתם מדברים שאני לא רוצה להבין, כאילו מה... ותרגילי היגיון לפתח את המוח. אני מבין, הבנתי שבכלל, שאם אין לי זיכרון, אם לעולם אין זיכרון, אז הוא חווה כלום. מה? אם לאדם... אין זיכרון, הוא חווה כלום. הוא לא זז, הוא לא עושה כלום. אתה מעצבן. אם אני מעצבן, זה אומר שיש לך איזה משהו שיש לך. אבל אין לי בעיה עם זה. זה מה שאתה... לא, למה אתה צוחק? כן, יש בי משהו לא בסדר. אני יודע כבר, אני חושב... טוב, טוב, בוא נתקדם. תקשיב, אתה מטעה את עצמך. בוא נניח לדוגמה שנחבל לך את חוויית, שנחבל לך את חוויית הזמן במקום. עדיין יהיה זמן במקום. כאילו אתה מתאה את עצמך, למה? כי אתה אומר כזה דבר, שיכול להיות שתהיה קיים ולא יהיה זמן במקום, נכון? לא. אבל שאמרת. לא. מה אמרת? אמרתי שאם... הזמן במקום קיימים בגלל שאני חושב שיש זמן במקום, לא? אם אתה מנתק לאנשים, מה שעושה את חוויית הקיום, זה הזיכרון. הקיום העצמי של עצמך גם כן. כן, כן. אוקיי, אז... אם לא יהיה לי זיכרון, לא יהיה לי חוויה קיום. אבל אתה לא תהיה, זה לא לא יהיה לי, לא יהיה אני. לא, כן, אני לא יודע. לא, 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 זה לא יכול להיות שאני גם יהיה קיים וגם לא יהיה לי זמן מקום. אין לי, אין לך. לא, לא, לא יהיה אני. לא יהיה אני. אוקיי. אז אני חושב על עצמי כאילו מה, אז... מה הולך פה? משהו פה לא מסתדר לי. משהו פה לא מסתדר לי. מה לא מסתדר לך? תבדוק מי אתה. שהקיום של הדברים הוא מחויב בזמן ומקום. מה לא מסתדר לך בזה? לא, מסתדר כאילו... לא חשבתי על זה אף פעם. אז הנה, עכשיו אתה חושב. נו, זה משפטים שמטופשים. בסדר, אני לוקח עליהם. לא, סתם, שתדר, לא חשבתי על זה אף פעם. אז מה אני לא חשב על זה? מה זה אומר בכלל? לא, כאילו, עכשיו תוך כדי שגם... טוב, בוא נמשיך איתך, נדבר. כן. אז נגיד עשיתי תהליך חשיבה וחשבתי וחשבתי,
בסוף אני מגיע למסקנה שתבוז אחד זה שתי תבוזים. אז בעצם כל הכלים שהשתמשתי בהם עד שהגעתי עד עכשיו, הם לא נכון. השאלה ידועה, לא? כן? הם לא? הם לא נכונים ולא נכונים באותה מידה. נו, נגיד, אז? אז איך אני יודע שהמסקנה שהגעתי אליה היא גם נכונה? אתה לא יודע. אני לא יודע, אני גם יודע. לא, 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 אתה רק לא יודע. תקשיב, יש בתוכך שני כוחות. כוח אחד שכלי וכוח אחד לא שכלי. בסדר? אתה בשכל מגיע למסקנה שזה אחד, אבל מי אמר ששכל צודק? אולי הוא לא צודק? אז בוא נבדוק, באין שכל. באין שכל, אתה יכול להבדיל בין תפוז אחד לשניים? לא. לא, אז זה אותו הדבר. מה אתה? אם כשאתה משתמש, אם אתה אומר עזוב, בוא נבדוק את זה בלי שכל, אין לך הבדל. בוא נבדוק עם שכל, אין הבדל. אז מה זה אומר? בלי שכל אני בכלל לא יכול לבדוק. לא, אין הבדל, נכון. נכון, נכון. אם השכל מוביל אותך למסקנה, וגם האין שכל מוביל אותך למסקנה, וכל השכלים מובילים אותך לאיך שרצור וזה בסוף תגיד אותה למסקנה, אז זה אומר שזה ככה. כי גם אם נגיד שכל מה שאמרנו לא נכון, אז זה אומר שאין שכל נכון. אז גם זאת המסקנה. אבל לא יכול להיות מסקנה. אני אסביר לך. החוויה... כן, זה לא מסקנה. תקשיב, החוויה היא... כאשר זה משתלט עליך, שזה חזק ממך, כאילו שאין לך מחירה, שאתה לא יכול לבחור להגיד זה אחד וזה שתיים. אוקיי, זה כאילו מצב שאתה אומר, אני לא מסוגל לחשוב שזה שונה מזה. שאתה אומר, זה אחד. לא יכול להגיד לך מה. זה כמו שאומרים לך, מאיפה אתה רוצה שנחתוך את השולחן, מצד ימין או מצד שמאל, אתה אומר, מה זה משנה? זה לא משנה, אתה לא מסוגל, לא, תגיד לי ותנמק למה. אין נמק למה, זה אותו דבר, זה אחד. עכשיו, כי השכל שלך מבין שיש אחד, אתה חווה שיש אחד, אתה חווה שאין הבדל, אז אתה לא יכול להגיד יש הבדל. זה כמו אני אגיד לך כמה ידיים יש פה. יש פה יד אחד, מה זאת אומרת? לא, תגיד לי כמה, 3 או 8. אין, יש אחד. נכון? אתה לא מצליח להבדיל בין 3 ל-8. נכון? עכשיו. כי אתה מבין שזה אחד, אתה רואה אחד, מבין שזה אחד, אתה חווה אחד עכשיו. בסוף יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת שאתה לא משתמש בשכל עד הסוף, אתה לא משתמש בשכל עד הסוף, ואז אתה חווה שזה אחד וזה שתיים. זה קיר וזה דלת, בסדר? זה כשאתה לא משתמש בשכל עד הסוף, כשאתה לא מפעיל את השכל עד הסוף. אבל יש עוד אפשרויות, אפשרות נוספת.